ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלי ריקלין ושוט. דודו הולצמן, ערב טוב. מצוין. רצית לשיר משהו? לא, אתה התחלת בשירה, אז אני נותן לך, אתה בדרך כלל מתחיל בריקודים. איזה שיר רצית לשיר? אתה רצית פעם פעם עם הקרפדה, נו, קדימה, תראה. חברים, אני עמום מהחוסר רצינות הזה. מה נשמע במצב הכלכלי שלנו? נשמע, זה לא נשמע טוב, אתה יודע. יש לנו בורסה, נדמה לי, סגורה. בוא נתחיל רגע שנייה מעבר לים משפט. אוקיי. ארצות הברית פסמת את דוח התעסוקה ביום שישי. מה אני אגיד לך? במקום שנוספו, במקום שנגרעו משרות, נוספו משרות, כלומר, האבטלה יורדת. איך הנס הזה קורה? כי הספירה היא לא נכונה, כי הם כותבים בתוך הדוח שישנה טעות כנראה במילוי הדוח. אז זה האמריקאים, אתה יודע שזה מתאים לטראמפ. בעניין הזה, יאללה, זורמים. כולם יודעים שזה שקר, כולם יודעים שזה לא נכון, ומשחקים במשחק. אצלנו, הבורסה נעולה, סגורה, ומתקוטטים על מה? על בונוסים. זה דבר מטורף לחלוטין במצב כזה כלכלי שמדינת... אתה מבין שטוב אנשים זה לא מעניין השטויות שלך? דודו הולצמן, אתה חי במגדל השן שלך, עם הבורסה שלך. הצופים שלנו נראה לה שמעניין אותם הבורסה. תגיד, הצופים שלנו בחלקם מובטלים. ויושב פה... ואז אתה שר לי שיר על הקרפדה. אתה התחלת עם הקרפדה, לא אני התחלתי. אני שרתי לפני זה לטומי, אתה מביא לי את הקרפדה לאולפן. אני זורם איתך, חבי. בוא נראה, נהיה שני רצינים, בוא נראה מה אתמול בערב בתל אביב, בעיני זה מאוד חמור. קדימה, ראות. בלעדי, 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 לקחו חובי ופועדי. טוב, זה מהפגנת השמאל בתל אביב, היו שם עוד דברים מזויים אחרים. כמובן דגלי אש"ף, תכף נראה אותם, היו גם השתחוויות בסגנון ארצות הברית כלפי הערבים, כלפי אני לא יודע מי. שי אלון, יושב ראש המועצה בבית אל, תגיד, אולי צריך להתחיל את תוכנית הריבונות בתל אביב קודם כל, עם הפגנת השמאל הזאת? האמת היא מצער לראות את הדבר הזה, אירוע מצער, זה אותם אנשים עם חולצות שחורות בכיכר, כל פעם זה על מכונת הנשמה, פעם הם אנשים את הפלסטינים, פעם את ארצות הברית, כל פעם הם אנשים עם משהו אחר. עצוב מאוד, אבל זה בסדר, רק שזה סוג של איזה תרבות פנאי כזאת, קומץ. דודו, אתה גאה בחברים שלך? במי? באותם אנשים שהלכו... כן, ראיתי שהם משתחווים, אתה גם משתחווה אגב? תראה לי את הברכיים שלך, אני רוצה לראות עם המכנסיים משופשים. אם אני אראה לך את הברך שלי על אמת, אתה לא תאמין, ואני אגיד לך איפה הייתי ביום שישי בערב, באיזה תצפית, אתה לא תאמין. קדימה, תן. בבקשה, מעל מבוא חורון, לא זוכר איזה קבר של שייח יש שם, תצפית שבעצם אתה רואה את כל מישור החוף עד הים. את זה רואים את התמונה, את זה מה שראיתם משם מהתצפית, את כל הדגלים של אש"ף בלב תל אביב, זה? לא, זה אתה עכשיו פעם ראשונה מראה לי את זה. בסדר, אני לא יודע. תגיד לי דודו, אני אשאל אותך, אתה קצת יותר קרוב מאיתנו לנקרא, איך אני אגיד את זה? אני אפתיע אותך, אני יותר גרוע. לשמאל. אני יותר גרוע, ממך. תגיד לי, זה ככה השמאל חושב לנצח בחירות, עם הבלעדי בלעדי בלב תל אביב וההמנון של אלה שרוצים לחנוק את מדינת ישראל? אני חושב, שההתנהלות של השמאל, קודם כל, היא בכלל לא נכונה, כי ברגע שאתה קורא לזה שמאל, ואתה רואה שהשמאל חבר בעצם למי? לממשלת, נקרא לזה האחדות, או ממשלת הקורונה, או הממשלת חירום, תקרא לזה איך שאתה רוצה, מפלגת העבודה נכנסה פנימה. יש בקיה, הם לא איתם. מה שנשאר. גנץ לא איתם, לכן גנץ עזב אותם. גנץ אמר, אני לא רוצה לשבת עם האנשים האלה. אבל הוא יושב איתם. אני לא רוצה איתם להקים ממשלה. אבל הוא יושב איתם. הוא יושב איתם. עם הליכוד. ביבי נתניהו. הוא יושב עם הליכוד. אבל לא עם הערבים. לא עם הערבים. בסדר הערבים, אבל אנחנו מדברים שמאל. עזוב רגע את הערבים. קח שמאל. מה זה שמאל? מפלגת העבודה זה שמאל? שמאל, נכון? היא יושבת חלקה בממשלה? יושבת חלקה בממשלה. היא חלק מהקואליציה? חלק מהקואליציה. למה את זה לא מדברים? למה אין דגלי ישראל בהפגנה? למה את זה לא מדברים? אני חושב שזה חמור מאוד. חמור מאוד. אני אומר לך, לא, בעיניי. אתה יודע, אני גדלתי בשנה שעברה. יפעת אריאלי, כתבת התיישבות של ערוץ 20, ובעלת הבלוג אריאלי, או משהו. לא, אריאלי, אתר בלב החדשות. אתר בלב החדשות, בסדר, תספרי לנו אחרי זה, מאוד מעניין אגב. אני רוצה להגיד משהו, אני גדלתי שמאלנית, גדלתי ברמת אביב. הגעתי לפני 15 שנים לאריאל. התאהבתי בתושבת נצרים. אתה יודע, עזרתי לאיזה חברה להטרים משהו בשביל, לא משנה. והתאהבתי באישה המדהימה הזאת, פתחה לנו את הדלת של הקרוון, עם ערימות של כביסה, והמון ילדים מתרוצצים, והיא מחייכת אליי, וכולה אור. ואני חוזרת הביתה ואומרת לבעלי,
תקשיב, אני שלושה ילדים, כשיש לי כל כך הרבה כביסות, אני לא יודעת מה אני עושה עם עצמי. אז אני גדלתי שם, ואני מוקיעה את השמאל הזה. אין היום שמאל. היום יש או שמאל קיצוני או מרכז. זה לא שמאל, זה לא השמאל שאני גדלתי עליו. זה לא הילדים שישבו, גם אני ישבתי איתם כשרבי נרצח בכיכר מלכי ישראל. זה לא אותו שמאל. זה ביזיון להרים דגל אש"ף, ואני חושבת שאולי פה נלמד מארצות הברית, ונעשה מבחן אזרחות. ומי שיכול להיות נאמן למדינה הזאת שיקבל אזרחות, ומי שלא, שילך לארצות הברית. יפעת, כל מילה בסלע, אני רק רוצה להוסיף. הדבר הביזיון הזה היה בכיכר רבין. אני חושב שרבין עצמו, זיכרונו לברכה. לא היה מסכים לזה. אני זוכר את זה כיכר מלכי ישראל. היום אתה אומר כיכר מלכי ישראל. לא יודעים מה זה בכלל. אף אחד לא יודע, אבל בילדותי היינו הולכים לרקוד שם. כל מצב שם אתה הייתה רק אדם מונית בכיכר. נכון. אבל רבין עצמו, אם הרואה את אלה שמתיימרים לדבר בשם המשך דרכו, רואה אותם דגלי אש"ף. בדיוק, חד משמעית. בואו נראה ציוץ אחרון שקשור למצב הכלכלי, ואז נדבר על התוכנית. יש לנו את זה? כן, יש לנו, יורם. יש לנו את הציוץ על בעל העסק שסגר. ראות הבטיחה לי שיש את זה. שנייה, מראים לנו את זה. סיכמנו את זה. כן, בינתיים אתם יכולים לראות את ברוך ידיד מאחורה. רגע, אתם רואים? הוא מתכונן, אתם רואים אותו? או, הנה, בבקשה. זה שלומי, חייל בפלורנטין שנקנס ב-2,000 שקל ללא אזהרה מוקדמת מפני שלא תלה שלט עם ההנחיות בכניסה. שלומי. שמקפיד על שאר ההנחיות, ניסה להסביר בדמעות לפקחים שלא ידע שצריך שלט, שבימים אלו הוא מרוויח פחות מ-100 שקלים ביום, אבל זה לא עזר. אני רוצה להגיד לך... 2,000 שקל, דודו. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. 2,000 שקל, דודו. עיריית תל אביב. אני רוצה להגיד לך משהו. ועל זה אני רותח מזעם. עיריית תל אביב גייסה 200 פקחים, שאתה לא יודע את העניין הזה, אך ורק כדי ללכת ולרשום דוחות לעסקים בתל אביב. לא ידעתי, מאיפה הבאת את זה? תבדוק מה זה, כולנו כל פעם בתל אביב. היא גיסה 200 פקחים עכשיו במיוחד כדי לעשות כסף על האנשים בעצם. ברור, ברור, ברור. תו הסגול. השקעה? ברור, השקעה טובה. אתה יודע, יש חוסר בקופה הציבורית. למי שאין את תו הסגול? לא רק תו, אבל הכל. אתה בלי מסכה, ואם אתה לא עובד לפי ההוראות, אלה ואחד דברים. תקשיב, ולא רק זה, אם אתה מכנה את האופנוע שלך על המדרכה שלו במקום משולט, you name it, איפה שאתה לא רוצה, אנחנו עכשיו, דודו, בסדר גמור, תעבירו את המצלמה אליי אם אפשר, תראו, זו תוכנית מאוד מעניינת, אנחנו עכשיו, רגע, אני אעשה את זה, שאתם תראו את זה טוב, אנחנו עכשיו הולכים לדבר על התוכנית, כמו שהצגנו קודם את שי אלון, של ראש המועצה המקומית בתל, ואת יפעת אריאלי מהיישוב אריאל, דודו אולצמן, מצלמה אל היישוב, תודה, כולם נגד התוכנית, אני בעד התוכנית. עכשיו אני רוצה להגיד לכם כמה מילים, ואז נתחיל להתבקר, בסדר? בואו נראה את התוכנית. קודם כל, השטחים האדומים זה השטחים שאמורים להימסר לידי הפלסטינים. השטחים הצהובים זה תיקוני גבול כחלק מההסכמה. השטחים הצהובים הבהירים אלה באזור בקעת הירדן, מדבר יהודה, וכל הפרוסדור שמרחיבים אותו באזור הרדאר, בידו וכולי וכולי. לא, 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 זה לא כל... שנייה, שנייה, דודו, אל תדבר על דברים שאתה לא יודע, בסדר? תודה. עזוב, עזוב, זה. כל זה אמור להיות מסופח לישראל. כן. עכשיו, מועצת יש ההערות שלה, כמו שאני הבנתי אותה, עם אנשים שישבו, אני מספר לכם את זה לפני שנתחיל את הדיון, ההערות שלה היו כאלה. אחד, יש כ-20 יישובים שהפרוסדורים אליהם, להוריד טיפה? אוקיי. להרים טיפה? אוקיי. הפרוסדורים אליהם יהיו דקים מדי והם יהיו בסכנת חנק. שניים, ים המלח, כ-4% שמוחשב כשטח ישראל, אנחנו מפסידים 4% מהשטח באדמה עצמה, בתוך יהודה ושומרון, מספיק לנו לקבל פה את החוף. 3, יש לנו את מעברות הירדן, שלא בטוח שנראה את הפיקוח, נכון? ו4, הקפאה, שתהיה הקפאה. תהיה בנייה לגובה. ותהיה בנייה לגובה. שי, פספס לי עוד נקודה? כן. מה? בוא נציג את ה... רגע, בוא נדבר עכשיו על בטל. רגע, איפה בטל? לא בטל. הנה בטל, בוא נדבר על בטל. תראו, עכשיו אנחנו נדבר על בטל. טוב. כי אני בטוח ששי לא ידבר... דבר איתי כללי. דבר איתי כללי. בטל מסודרת. דבר על האינטרס של עם ישראל. רק עם ישראל, בשביל זה באנו עד הלום. עזבנו עסק בשביל לדבר על עם ישראל, לא באנו בשביל... אז בוא נסתכל על המפה הזאת. אתם רואים את המפה הזאת. קודם כל, אם תסתכלו בצורה מאוד מאוד גסה, מדובר פה על רצף של מדינה פלסטינית. אם היום היו נותנים לסרטט את המפה, מי שסרטט את המפה הזאת עשה עוול להתיישבות, זה מישהו מתוכנו שפשוט איש מקצוע, שהכניס את כל האג'נדה שלו לתוך הסיפור. אתה לא רואה את ההפרדה בין יהודה לשומרון? אתה לא רואה שהחיבור נמצא רק באזור יריחו? אני רואה שבן אדם נוסע על כביש 60, אין רצף של החוק הישראלי שהוא חל. ואני אכלתי איתו באותה מפה,
ב-30%, נצייר תמונה אחרת לגמרי. אם היו אומרים לי היום, צרטט המפה ב-30%, זה מה שעשיתי, יום אחרי האירוע הגדול. תקשיב, הוויכוחים שלנו אחרי, לפני 5 חודשים, היה עם להגיד הללו עם ברכה, בלי ברכה. אתה יודע, נכון. דתיים יש להם את כל השטויות שלהם, בסדר? נכון. להגיד ברכה. וכולנו, כולנו עברנו עצמרמות. כמו הסיפור של יפעת הראלי, מלפני 15 שנים שהיה לי עצמרמות, עכשיו ששמעתי את הסיפור, והיום בבוקר, זה אותו סיפור כאן. אנחנו בירחנו עליהם בשם ומלכות, דקה אחרי שנשיא ארצות הברית אומר, תקשיבו, הגיע הזמן אחרי 53 שנים, שהחוק הישראלי יחול. ואז הקדוש ברוך הוא הקשיח את ליבכם. לא הקשיח שום דבר, חכה שנייה. אני אומר מיליון פעם תודה רבה. לא קם ממשל לועד למדינת ישראל מהשחר ההיסטוריה. ולא... שמעתי שראש המועצה שלך אומר, ראש מועצה תשע אומר, לחיאני, שהוא בחור שאני מחבב אותו, הוא איש טוב, הוא אומר שטראמפ הוא לא ידיד של ישראל. זה ראש מועצה תשע, ככה אומר. הוצאו דברים מהקשרם. הוצאו דבר... בואו נתמקד, חבר'ה, בואו נתמקד. אני לא היה במקום. נגיד לא היה במקום, נו באמת. לא רלוונטי, זה לא הדיון. אנחנו כשישבנו שבוע שעבר אצל ראש הממשלה, על המפה הזאת, שכאן נמצאת פה, היה לנו הרבה שאלות, ולא היה לנו תשובות. עד רגע זה אין לי תשובות. שאל אותי. אז אני אומר... שאל אותי. לקחתי את ה-30%. אתה מתכוון לדני תירזה, אגב? האיש מתוכנו? עזוב מי שיצריך את המפה. טעות, תקלה חמורה. אני אומר ככה, לקחת את הפרוסדור הזה, על גיש 443. למה אתה מנחס עוד 100,000 תושבים פלסטינים לתוך החוק? אתה צודק, אתה מדבר, אני אראה לכם, תקריבו את המצלמה כדי שאני... למה צריך לקרב... יש את גיש מספר 1 ואת 443, אתה אומר את כל הכפרים, איבידו, כל האזור הזה? למה אתה צריך אותם, ספח אותם? שאלה טובה. שאלה מצוינת. אני אגיד לך למה, אסטרטגית רצו שהפרוסדור לירושלים יהיה יותר גדול. סליחה, אנחנו מדברים על אסטרטגית. אבל אין בעיה. בוא תסביר לי דבר אחד. כן, שלום, מי את? איך קוראים לך? אני יפעת, נעים מאוד. איך הגעת לאולפן? אני שמעון ריקלין. אני נוהגת. באוטו. דודו הגיע באוטו לאולפן. 20, 20. קודם כל, קודם כל, קודם כל, קודם כל, תגיד לה ברוכה הבאה. עובדת חדשה, בחצות עשרים. הוא היה חמוד. פעם ראשונה, קדימה. שאלה לי אליך. בוא, אתה מדבר איתי אסטרטגית. תסתכל למפה הזאת, תסביר לי ביום של מלחמה, איך צהל משנה הטנקים ממזרח למערב. יופי, שאלתי שאלה מצוינת ואני אענה לך. כן. המפה הזאת היא שקר. אני אסביר למה המפה הזאת היא שקר. עובדים על כולנו בעיניים, ואתם קצת... אני בטוח ששי מבין את מה שאני אומר. תראו אותי, בבקשה, יחד עם המפה, כי אני רוצה להסביר. תראו, כל השטח הכתום שאתם רואים פה, זכרת ברת. למה? כי אין פה כלום. זה כלום, זה כל האזור של מדבר יהודה. עד כמעט השיפולים של גב ההר, פה אין כלום. כל האזור הזה, ממילא, הוא גם היום, ערבי צפוף, אתה לא יכול להסתובב פה. זה תמונת מצב. עכשיו מה? רגע, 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 רגע. הדבר הכי חשוב, אתה מקבל 30% מהריבונות, אתה מקבל ריבונות על כל היישובים, והם לא מקבלים כלום. הם צריכים להסכים לעשרת תנאים. אני מסכים. ירושלים בירת ישראל. שמעון. אין זכות שיבה, החמאס מתפרק מנשקו. תגיד לי, שי, הם מקבלו את התנאים האלה? לא תרצח, לא תנף, כל הצייך לדיווח, לא תנף, כל הדברים. הכל. סבבה, הכל, קיבלו את הכל. אני שואל שאלה פשוטה. למה אתה צריך פה, לקריית ארבע, למה לא יכולת לייצר פה את הלבן הזה? אתה יכול להסביר לי? זה עניין של אחוזים, אתה צודק. למה? יש הרבה בעיות. אני שואל אותך למה בתוך ה... למה הוא דחף לי 4%, אם נתנו לו 30%, מה בקוות מכוון, הוא לקח 4%, שם לי אותם בים המלך שאני בחיים לא אבנה פה. הדבר, 4% האלה הם קריטיים. אותו דבר גם עם הדבר הזה. אני מסכים אותך לגבי עכשיו המלך. אני אומר, אז אני אמרתי, מי שיצר, מי שיצר את המפה הזאת, עזוב את ה-20 יישובים האלה, שהם בעצם הפרו אותם למובלעות. מה זה אומר מובלעות? קרמי צור מגיע מחר ראש המועצה של גוש עציון, שהוא גר פה בגוש. זה אומר, אני רוצה מחר להרחיב את הדירה שלי, רוצה לקבל משכנתה. אומרים לו, תקשיב, אתה בתוכנית שהיא בעצם לא מתקדמת. כאילו, ככה כתוב גם בהסכם, במתווה של השלום. אם יבחרו אותם יישובים האם להיות או להתפנות בצורה כזאת או אחרת. שי, בוא נהיה מיד על הלב. מה? אם אתה עכשיו שואלים אותך ראש הממשלה מצלצל. כן, כן. הוא אומר לך, דונלד טראמפ, מיסטר פרזידנט, על הקו. כן. אתה מקבל את התוכנית או לא? אם לא, אז לא כלום? כן. אנחנו בבעיה מאוד גדולה. שי, אתה לא תגיד לי שאתה לא מקבל את התוכנית הזאת. למה לא? אני אגיד לך. למה לא? אני אגיד לך. אני לא יודע כמה שנים אתה בהתיישבות. אני, יצא לי כמה שנים להיות בהתיישבות, ולרוץ קצת על הגבעות ועל הערים וגם להקים יישובים. מעולם, מעולם, אף אחד לא חלם שנקבל כזה דבר. מעולם. מה ההבדל בין זה לבין אוסלו? זה אוסלו לא שדרה. באוסלו לא הכירו לך בכלום, לא קיבלת שום דבר. מה מכירים לי פה? יוצרים לי מוגיות? אני אגיד לך מה. אתה יודע ששירותי הצלה לא יוכלו להגיע ליישובים? את מתחילה ב-30%. חברים, זה לא הסוף ה-30%. כן. אתה אחרי זה, וזה כתוב בהסכם. לא כתוב, אבל אין הגבלת זמן. אבל הפרות ביטחוניות?
שנייה, אבל אין הגבלה. אם הם הסכם, אין בו פג, שמעון, איזה הסכם אין בו פג תוקף? מה זה 4 שנים ומעלה? אם היית אומר לה, אני שנתיים, סוחב את המדינה הפלסטינית על הכתפיים שלי, עזוב את המדינה, לא יהיה, הכנסו למעלה מזים, עשו מתוכנית ולא מעלה יותר. למה מדינה פלסטינית? אתם מכירים עם כזה? אני, אתה יודע, אני לא מכירים, לא מכירים, אבל זו מפה שאומרת שלא תהיה מדינה פלסטינית, כי זה גבינה. שוויצרי, אבל צריך שנייה, פה, ופה, ופה, ופה. אני קיצונית אגיד לך, אין לי בעיה שתהיה להם מדינה, בסדר? אז אותו דבר אני אומר לך, לא תהיה שם המדינה, וכל הריבונות שלך גם לא טובה. ישראל. אתם מסכנים את לב ליבה של ישראל. אריאל, גבר, בוא תתחיל, בוא נעתיק את זה. בואי תראי איזה רצועה יפה שלי, אריאל. איזה רצועה יפה, אתה יודע, אני גרה באריאל, אני רואה ביום בהיר את הים של חדרה, את אשקלון. אתה יודע שטילי יגיע לשם בשנייה ורבע? יפה, היא כנה, צהל ימשיך להיות פה. בכל השטח. אז צהל ימשיך להיות, אז למה אני צריכה את זה? אם צהל ממשיך להיות פה, מה זה נותן לי? למה? כי צריך גרסת כיסוי. למה המדינות הרב שותקות? למה אנחנו תמיד צריכים להתקפל בגלל נשיא אפריקני זה או אחר? להפך, פעם ראשונה שמדינת ישראל מקבלת משהו ביד, והערבים לא מקבלים כלום. למה צריכה את צהל? למה צריכה את כל הסיפור? כי ככה הבטחת, תשימי לב, כל המדינות הרב המתונות, מצרים, מפרציות, סעודיה, ירדן, חוץ מטיפה כמה מילים, הן שותקות. למה הן שותקות? כי הן תומכות. לא, כיוון שכרגע הן מקבלות את הדולרים מטראמפ. לכן הן שותקות כרגע. חברים, אם יש פה מדינה פלסטינית, למה השמאל הישראלי מתנגד? ולמה כל מדינות ערב, איראן מתנגדת? וכל המדינות הקיצוניות מתנגדות? למה? הם קיבלו מה שהם רוצים. אני רואה את השמאל עושה הפגנות בכיכר. יש לי רעיון. מועצת יש"ע ושלום עכשיו. יעשו הפגנה יחד בכיכר נגד התוכנית. אבל השבוע זה גאוני. איך לא חשבנו על זה? השבוע התעצבן על הדבר של מועצת יש"ע. שי, אל תהיו כפויי טובה. שי. שנייה, אז אני רוצה להגיד... אסור להיות כפויי טובה. שמעון, תן לנו שנייה אחת להגיד כמה דברים. קודם כל, הכרת הטוב... בסדר, רוצה לפרסומות. תקשיב, הכרת הטוב זה הדבר הבסיסי. אנחנו אמרנו תודה רבה גם לממשל בארצות הברית. אנחנו גם אומרים באותה נשימה, לא קם אני גדול כמו ביבי נתניהו. בסדר, רצנו איתו לכיכרות. הוא אמר לנו, יהיה ריבונות, ויהיה לכם חיים תותים, ואנחנו רצנו איתו אחריו, והבאנו אותו עד הלום, ואנחנו גאים בו. אבל אנחנו מכירים את האירוע, אנחנו יודעים שכרגע לראש הממשלה יש אפשרות לדלג אותנו ולהביא את זה בצורה הזאת, פחות או יותר, ויש אפשרות לשפר עמדות. כשאני יושב בדיוק... הבנתי אותך, לא רואה במקצה שיפורים. לא, זה אני מסכים. שנייה, שנייה. אבל הוא קריטי. מקצה שיפורים. לא, הוא קריטי. תמיד יש. שיש פה סכנות. שטוב, אני אומר בצורה ברורה, חשוב להגיד. שנייה. כל הכבוד למתנחלים שרוצים לשפר עוד יותר. זה טוב. כי אני אומר לו... אבל בסוף צריך לקבל את זה. לא, אבל שנייה, מה לקבל? בסדר, אני מוכנה להבין גם את זה. אבל אני אומרת חד משמעית, לא לסכן יהודים, לא ליצור מובלעות. בוא נסתכל על גב ההר, אלון מורה, משנת 83, היישוב הראשון בשומרון, איך אפשר להגיע למצב שבשביל להגיע לתל אביב, הם יצטרכו לנסוע לבקעה, ומי הבקעה לירושלים, ומי ירושלים לתל אביב, 3 שעות נסיעה, אם יש אנשים שעובדים באזור המרכז, לא יוכלו להגיע שזה בעיה קשה. אני מסכים שזה בעיה. מישהו יחטוף התקפת לב, מה יעשו? יקראו לשר האדום? את צודקת, אני מקווה שבשלב התיקונים יתקנו את זה. הנחת יסוד שלנו בתוך התהליך הזה. אני אומר, אוקיי. אני חייב לסיים פשוט, כי באמת היה פה דיון מרתק. אבל לא מצאינו אותו. בחוץ. אנחנו נעשה את זה עוד שם, עוד פעם. טוב. שי אלון, בטח יהיו התפתחויות. עד הראשון ליולי עוד יהיו הרבה ויכוחים. נכון. תודה רבה, בכל אופן. אבל בכל אופן, טראמפ הוא ידיד של ישראל. אבל בסדר. ואני חושב שזו מפה טובה, בסך הכול. פרסמות. ערב טוב לברוך ידיד, ראש הדסק שלנו, לענייני ערבים. ערב טוב. טוב, אני רואה שיש פה אווירה של אבל באולפן, כי רמדאן צ'לח הצטרף לאבותיו. רמדאן עבדאללה צ'לח הלך לעולמו הלילה, לאחר שהיה חולה למעלה משנתיים, ואז שימש מזכ"ל להג'יהאד האסלאמי, הוא החליף את פתחי שקאקי, שחוסל על ידי אלמונים במלטה. וצריך להגיד שהוא הוחלף על ידי זיאד נחלה. הוא הוחלף על ידי זיאד נחלה, כן. נאמר עליו כמה מילים. אולי קווים לדמותו של אבו עבדאללה צ'לח, נולד בסג'איה ב-1958. ברצועה כמובן. ברצועה כמובן, כשהיה בן 20, כמו הרבה בני גילו, הוא הציע לשקאקי, אז לפתחי שקאקי, להקים ארגון אסלאמי, להזכירך, אז זה ימי ראשית המהפכה האסלאמית, אבל שקאקי מסרב ואומר לו, כבר הקמנו גוף שנקרא חלוצי האסלאם, מה שלימים יהפוך להיות הג'יהאד האסלאמי הפלסטיני. ב-81, כמו הרבה פלסטינים, כמו הרבה אנשים מהזרם האסלאמי,
הוא מסיים את לימודיו בזקזיק, באוניברסיטה במצרים, אחד מהמאוזים של התנועות האסלאמיות, של הפונדומנטליזם, וב-86 יוצא לכוית, משם לבריטניה, מסיים את לימודיו. הוא היה מרצה בבריטניה ב-1990, הוא היה מרצה בפלורידה ב-93-95, והוא אחד המתנגדים היותר בוטים והיותר מוכרים להסכמי אוסלו. בוא נראה כמה דברים, ממש לקט מתוך דברים שהוא אמר נגד הסכמי אוסלו. אנחנו נקול אנ כל מה קודם לישראל מן תנזולת للاسف لم تاتي לנו בדולה פלסטינית, ואיסראל ארדת مما يسمى עמליית السلام تصفيه القضيه الفلسطينيه وتحويل الشعب الفلسطيني الى رعايا وسكان حكم ذاتي يشتغلون حراس لأمن إسرائيل في هذه المنطقة. نحن نقول أن كل לחלוטין, או מהמנהיגים שאומרים שאוסלו לא הביא לנו שום דבר והפך אותנו להיות עבדים בשירות הכיבוש הציוני. 1995, כאשר הוא חוזר מארצות הברית, הוא עוצר בסוריה, הוא פוגש את שקקי. הם עובדים יחד חצי שנה, ואז שקקי מחוסל, והוא מתמנה להיות מזכ"ל הג'יהאד האסלאמי. תחתיו הפיגועים הקשים ביותר, מקסים, דיזנגוף, מחנה יהודה. תחת הפיגוע במקסים היה תחת שקקי. רגע, איפה הוא מת? באיזה מקום הוא מת? הוא נפטר בדמשק. לא נפטר, הוא יהודי, ולכן הוא לא יהודי, לכן הוא מת, אבל לא משנה. הוא מת בדמשק. כן, ויש עניין שרוצים לקבור אותו בבית קברות אל ירמוך, נדמה לי, ליד שקקי עצמו. מקורות בעזה מתעקשים שהוא ייקבר בין הלילה למחר בבוקר בירמוך, בעזה, בדמשק. בדמשק. למרות שבשעות האחרונות עלו גם ברשתות החברתיות הערביות מספר ידיעות על כך שישראל אישרה את קבורתו ברצועת עזה, אני מניח שהוא לא יקבר בעזה. אתה מאמין? ישראל באמת אישרה את הקבורה שלו בעזה? אין לי מושג, אני לא יכול לאמת את זה. אני יכול לומר לך שגם בשיחה שעשיתי עכשיו עם רמאללה, נודע שישראל אישרה. אבל אני לא יכול לומר שיש לי אימות רשמי. בוא נשמע ההתבטאות שלו שהבאת לנו לירושלים. התחלי ען القدس هو تخلي عن مكة ما حد يتخلى عن مسؤولية القدس لأن القدس إذا ضاعت وحسم المشروع الصهيوني انتصاره نهائيا على هذه الأمة أنا بالنسبة لي القدس بالنسبة لي جزء من ديني وعقيدتي ليست مجرد مسألة وطنية إذا أراد أحد أن يقول لي تنازل عن القدس كأنه يقول لي احذف من القرآن سورة الإسراء אחד מהמנהיגים אמרת לי, בוא אני אגיד, אמרת לי, צריך ללמוד ממנו. שבחסות אוסלו הולכים ומקצינים, אלו אנשים שרואים את הסכסוך הישראלי-פלסטיני כסכסוך דתי, ג'יהאדי, ולא כסכסוך נדלני, טריטוריאלי או בלשון לאומי. בוא נדבר, קודם כל, כן יבדו כל אויביך ישראל, סלח לי דודו שאני אומר את זה, מה? אבל תודה רבה, היה נעים, ושלום שלום ואל תבוא לנו בחלום. בוא נמשיך הלאה, המצב עכשיו, לקראת החלת הריבונות, מה קורה ברשות הפלסטינית? כמה העסק שם על קוצים, כמה הם מתוחים? מה קורה? הופסק התיאום הביטחוני? הופסק לחלוטין. ו? שלושה שבועות מאז הודיע אבו מאזן על ניתוק היחסים, 19 במאי. ברשות מאזן הביניים הוא מבחינתם לא חיובי, בלשון המעטה. אנחנו שומעים בשעות האחרונות מסרים מרמאללה, שהגיעו מסרים מאירופה לאבו מאזן על כעס, על המהלך שאבו מאזן הוביל, שלא היה בהתייעצות עם גורמים באירופה. אנחנו יכולים לומר לך שברמאללה מסכמים את העמדה האירופאית עד עכשיו כלא מוצלחת במיוחד. לגבי העמדה הערבית, אומר ג'יבריל רג'וב ביום חמישי לטלוויזיה, אפשר לצפות מערבים ליותר. אז זה אחד... זו, רציתי רגע על הנקודה הזאת. כן. אנחנו מסתכלים פה מה קורה במזרח התיכון סביבנו, מצרים שותקת. סוריה לא קיימת או מתעלמת. ירדן, אוקיי, המלך דיבר כמה, לא ראיתי אותו על בריקדות, לא מפרציות, לא ערב הסעודית. כמה הפלסטינים מאוכזבים מחוסר הגיבוי המדהים הזה? אם אתה נכנס לרשתות החברתיות הערביות, אתה תראה את המונח בגידת ערב, הולך ומגיע באי-אלו צורות, באי-אלו אופנים. הדברים שאמר רג'וב, הוא משאיר פנים למצלמה, והוא אומר, אפשר היה לצפות מהאחיות מצרים וכולי, לא ירדן, שדווקא דיברה באופן הרבה יותר ברור. אפשר היה לצפות להרבה יותר מאחינו הערבים, זה לא הגיע. ולכן הוא אומר רג'וב לאנשים שלו, דם, יזע ודמעות. אנחנו הולכים לתקופה קשה, אנחנו נצטרך לספוג, אבל נעמוד ונהיה זקופי קומה. כן, אנחנו הולכים לשלם מחיר. דבר נוסף שקורה ברשות, מעבר לאכזבה בתחום המדיני או הבין ערבי, התסיסה הפנימית הולכת ועולה. אני יכול לומר לך שמנגנוני הביטחון הפלסטינים מנטרים מוקדי התססה ברשתות החברתיות. מודיע מפקד המשטרה הפלסטינית, נעצור ונקה ביד
קשה כל מי שיפיץ אי אלו דברי הסתה נגד הרשות. נדמה לי שהם גם הודיעו לצהל על איזה פיגוע מתוכנן עם מטעני צינור בצפון השומרון. התפרסם היום באחד מכלי התקשורת בישראל שהרשות סיכלה כזה דבר. אני שומע הכחשה מהצד הפלסטיני. זה לא אומר שיש כדי לקבוע שהפרסום הישראלי היה מוטעה, אלא יותר הרשות הפלסטינית מנסה להצניע אי אלו מגעים עם ישראל. אני אגיד לך מה הכי מפתיע אותי, החמאס. מעולה. מצד אחד אני מבין שהוא רוצה לבנות את עצמו כאלטרנטיבה, מכין את עצמו. מצד שני הוא רואה איך הולכים להכיל ריבונות בשטחים משמעותיים ביהודה ושומרון. ותשמע, הוא לא רק שלא מגביר, די שקט בחזית הדרומית. אני לא מבין מה הולך פה. אוקיי, לגבי היחסים בין החמאס לבין הרשות, שתי התפתחויות חשובות. סיפרתי לך כאן ביום רביעי שעבר, שהחמאס שוקלת, בשלב זה שוקלת, להקים ערוץ תאום ישיר מול ישראל, לנהל את חיי האזרחים ברצועת עזה, כי הרשות עזבה. זה לדבר עם ישראל מעל ראשה של הרשות, זה מדאיג את רמאללה. הדבר היותר חשוב, ביום חמישי, אסמאעיל הנייה, מקטר, מדבר דרך הוידאו קונפרנס, לאחים המוסלמים הירדנים, ומדבר שם על המצב שבו אשף נחטפה על ידי הפתח. ואומר הנייה בקולו, אנחנו לא מציעים אלטרנטיבה לאשף, אבל אנחנו רוצים להיות חלק מתוך הארגון הגדול הזה, ובכך למעשה לקבל ידיהם את מקור הסמכות הפלסטיני היחיד. ברמאללה זה מדליק מנורה אדומה. צריך לזכור שהנייה כבר תקופה ארוכה מתנהג כראש הממשלה החלופי הפלסטיני, כאבו מאזן החלופי. בינואר הוא יצא לאומן אחרי שהיה בטהרן, הוא מנהל מגעים, הוא נוסע במשלחות כדי להגיש תנחומיו לכל מיני שליטים ערביים. ברמאללה אפילו שיגרו למדינות ערב איגרות, הווה אומר, הנייה הוא לא נציג הרשות הפלסטינית. אבל במסר הזה שמעביר הנייה ביום חמישי, מבינים ברשות שיש לנו בעיה מול החמאס, אנחנו מנתקים את המגעים, החמאס נכנסת אל החלל. זה לא אומר שמעון שהחמאס לא תגיב, היא כבר דורשת מאבו מאזן גם היום בבוקר, בפעם מי יודע כמה, לא רק להרגיש פטור מההסכמים, אלא לבטל אותם ולגבש חזית מאבק אחודה. רק במקרה הזה החמאס תהיה מוכנה להגיש לאבו מאזן סיוע. יורם גוין שואל, רגע דוד אתה רוצה? בבקשה. כן. אנחנו צריכים לסיים. לא יכול להיות שכתוצאה מזה שהחמאס בעצם יש לו גם מלחמה מול ישראל וגם מלחמה מול אשף, לא יכול להיות שזה עוזר לנו, זה לטובת ישראל, זה מחליש את כוחו, יש לו בעצם שתי חזיתות קשות מאוד להתנהל בהן. זה לחלוטין מחליש מאוד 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 את אבו מאזן, על אינקיסם הפיצול בין עזה לבין הגדה, זאת המחלה בה הידיעה שממנה הרשות הפלסטינית תחת אבו מאזן סובלת, זה מה שירשם במורשת אבו מאזן על אינקיסם, זה לגמרי עושה שמות ברשות הפלסטינית. שאלה אחרונה לסיום, יורם כהן שואל, האם תהיה עסקה מחמאס, כן או לא בסוף, ישראל חמאס. לא במחיר שהוא פחות מעסקת שליט, להבנתי. הוא טוען עכשיו שיש לו שאלות יותר חמות, זה קצת פוגע יורם. ברוך ידיד את אותך. תודה רבה, נעמת לנו מאוד. אנחנו תכף נשוב. מרק צל, נציג המפלגה הרפובליקאית בישראל, ערב טוב לך. אפילו יושב ראש. יושב ראש אפילו. גם של הארגון הבינלאומי הרפובליקאי. יש לך עוד תארים, כי הצופים שלנו נשמחו לשמוע. יושב ראש ועד המנהל של האוניברסיטת אריאל, אם זה רלוונטי. זה רלוונטי, הייתה לנו לפני זה פה נציגה מאריאל. תשמע, בוא נראה איזה סרטון על דונלד טראמפ ונתחיל. קדימה. So we were helped by the National Guard, was unbelievable. They came in and this was like a piece of cake. And I really am suggesting, because if you look at Minnesota and the great success we had there and other places, I'm suggesting to some of these governors that are too proud in New York, I mean, you see what's going on there. Don't be proud. Get the job done. You'll end up looking much better in the end. Call in the National Guard. Call me. We'll have so many people, more people than you have to dominate the streets. You can't let what's happening happen. It's called Mark, מה הוא אמר פה עכשיו? הוא אמר שצריך המושלים האלה בניו יורק, בקליפורניה, מקומות האחרים שיש להם מושלים דמוקרטיים, צריכים לשלוט. זה התפקיד שלהם, והם כל הזמן נכנעים לכל המורדים האלה ברחובות. זה פשוט מה ש... אוקיי, זה מה שדובר. עכשיו בואו נראה ציוץ. הייתה פה אי הבנה כנראה בישראל. יונה לייבזון, אני מכיר אותה, היא בדרך כלל הגונה, אבל נוצר איזה מצב, דודו, אתה יכול לקרוא את זה? הוא לא אמר את זה על כלכלה, הוא דיבר על שוויון.
השניות הראשונות והאחרונות חתוכות מהקטע, למה לסלף, יונה? כן, פשוט חתכו את הקטע וניסו להגיד שההתייחסות שלו פה רק לכלכלה, לא לשוויון, עשו זה סלט בישראל. אבל בוא אני רוצה לדבר איתך, בוא נתחיל את ה... לא מפתיע. אבל יונה לבסון, אני אומר... יונה לבסון בחורה טובה דווקא, אבל בסדר, זה דווקא מוזר, החיתוך של הסרטון בהתחלה. לצערי זה קורה בכל מיני מקומות, אבל בוא נדבר על דונלד טראמפ, תשמע. בבקשה. הקורונה ממשיכה, המצב של הכלכלה רע, ביידן... רגע, סליחה, שמעון. המצב של הכלכלה משתפר. אתה רואה, ראית בקטע של טראמפ את המספר של הדאו ג'ונס, של... זה לא מראה שהכלכלה. אני אשלח אותך לאתר של אחד ממדינות, שבעצם יש 12 המחוזות של הפד, יש הפד של אטלנטה, שמודד כל כמה ימים מה המצב של... של ה-GDP, אוקיי? וזה מה נקרא... זה GDP? אף אחד לא מבין מה זה. GDP זה התוצר... תלג. תלג, אוקיי. אוקיי. ומה הצפי לתלג ברבעון הנוכחי? אתה יודע מה הצפי בתלג לרבעון הנוכחי? זה יורד, אני... לא, זה עולה. זה עלה מ-40 ומשהו לפני שבוע, וזה עולה למינוס 52. כלומר, כל... כן, אני... רגע, בואו נלבלבל את הצפים. אתה בעד, טראמפ? לא קשור אם אני בעד, אני בעד העובדות. טוב, אני בעד, זה טוב, מסורות טובות. לא, מרק, גם אם אנחנו בעד או נגד, אנחנו לא נעשה מה שהראינו בחיתוך הסרטון. השאלה היא, המצב הכלכלי לא פשוט. אמריקה נמצאת בבעיה. בסקרים, טראמפ מפגר אחרי ג'ו ביידן, אוקיי? לא, קודם כל, יש שינוי בסקרים מסוימים שרואה שביידן גבר על טראמפ השבוע. נכון. אוקיי. אבל יש עוד דברים שאתם לא מדברים עליהם בסקרים. אצל הרפובליקנים, אתה יודע מה השיעור של טראמפ עכשיו? מה? 96%. זאת אומרת... מה? כן, אצל הרפובליקנים. המצביעים הרפובליקנים. למרות שבוש יוצא נגדו. אבל זה לא חדש, הוא גם עשה את זה ב-2016, והיום קולין פאוור, עוד רפובליקני נכון. כביכול. גם הוא כבר 16 שנה לא הצביע רפובליקני. זאת אומרת, כל ה... סליחה לביטוי, פייק ניוז. דונלד טראמפ הוא חזק, חזק, והוא גם מפגין מנהיגות כאן, גם מול המורדים בכבישים, וגם בקשר לכלכלה, וגם בקשר לקוביד-19. זאת אומרת, האיש הזה, אני פשוט לא יודע איך הוא עושה את זה. מול כל הכוחות, מכל הצדדים, כולל חלק קטן מתוך הרפובליקנים, האליטים האלה, של ג'ורג' בוש וקולין פאוול וכיוצא בזה, אבל הוא ממשיך להיות. ככה הוא עשה ב-2016. אתה זוכר, ב-2016, זאת אומרת, 3 שבועות לפני הבחירות, כל הפרשה של הקלטת הזאת, כן, הבוערת, מה שנקרא, אז, וכל העולם, אפילו יום לפני הבחירות, אומרים 98% של הילרי תיקח את זה. אבל הוא לא ויתר, הוא לא נכנע. זה המנהיגות, גם מול סין, גם מול כל האויבים בארצות הברית, גם מול הדמוקרטים ושהם רוצים גם להמשיך בסגר המאומות, אני רוצה לדבר איתך עליהם. בבקשה. אנחנו לא יודעים באמת מה קורה. המאומות בירידה. מתחילים לתפוס שליטה, העסק מתחיל להירגע שם? כן, אוקיי. תשמע, אני אומר לכם שהמהומות בארצות הברית זה תרגיל פוליטיקאית. זה התחיל במשהו אחר, אבל עכשיו אין ספק. אני רוצה לעזור לך, הטענה היא שעיקר המהומות נמצאים בערים דמוקרטיות או במדינה דמוקרטיות. איכשהו בנס, דודו, עיקר המהומות מתפקד דווקא אצל הדמוקרטים בערים רפובליקאיות או במדינות רפובליקאיות, שנחשבות במיוחד מדינות? כך פלורידה. שקט. כן. תקשיב, אני... איך אתה מסביר את הנס הזה? אני לא נכנס, אני לא רוצה להיכנס לזה. אני יכול לדבר איתך אך ורק על נתונים כלכליים. וכשאתה מדבר איתי על נתון כלכלי, שבה אתה אומר לי, תסתכל למטה על המדד של הנאסדק, ותסתכל למטה על המדד של הדאו ג'ונס, וזה בשבילך מדד, רק שנייה, זה בשבילך, זה בשבילך מדד, אם המצב הכלכלי בארצות הברית טוב או לא, אז אני אומר לך שהמצב בארצות הברית הוא רע מאוד. אוקיי? וכשאני... תודה שאתה בארץ, ואתה לא מנהל את הידע. אני לא מנהל, אני מסתכל על הנתונים. ואתה לא מנתח את זה בארצות הברית. אוקיי. אני מסכים איתך שהמדד בדאו ג'ונס והסטנדרד אמפורס וכולי ונאסדק, זה לא כל, אבל מה שכן זה משקף, זה ככה הקהילה העסקית רואה את העתיד.
הקרוב. אוקיי, זה דבר כן. אבל מה שאתה לא הזכרת, זה ירידה באבטלה. שהם הודו במפורש שהתפסים לא מולו נכון, ואם הם היו ממולים נכון, לא הייתה ירידה, הייתה עלייה. אבל הם כתבו את זה, הם אמרו את זה. אנחנו חייבים לסיים את האייטם, דודו. מרק, שאלה אחרונה לסיום בכן ולא. פעם ראשונה שאני מכיר אותך, אבל אני מאוד מבקש. שתהיה יותר מאוזן. מרק, לא, זכותו, רגע, זכותו להגיד מה שהוא חושב. יש, כל הזכויות. בסדר, אנחנו לא נהיה תמונת המראה. אני נותן לו. עד שאלה לסיום. כן. מי מנצח את הבחירות? דונלד טראמפ. רשמנו את זה. אוקיי. אני באופן אישי יכול להגיד לך שאני מאחל לו בהצלחה. תודה רבה. אני מחכה לתחזית של... דודו אולפן שותק. פרסומות. אנחנו בטיסה ישירה נוסעים לקומראן ולמחקר מאוד מעניין. אני דיברתי איתכם על זה בשבוע שעבר. ערב טוב לפרופסור נועם מזרחי, חוג למקרא באוניברסיטת תל אביב. ערב מצוין. אין לנו הרבה זמן, מה המחקר? המחקר שלנו, שנעשה בשיתוף עם רשות העתיקות ומעבדות מחקר בתל אביב, בשוודיה ובניו יורק, מנסה לשלב את המחקר הארכיאולוגי עם מחקר של DNA עתיק, שמנסה להסתכל על החומר שממנו עשויות המגילות, עם המחקר הפילולוגי ההיסטורי של הטקסטים עצמם. הפילולוגי, אני אסביר, הפילולוגי זה הטקסט עצמו, צורת הטקסט של הסופר, איך שהוא כתב, ועוד סימנים והדגשים וכו' וכו'. אפשר לחלק את המגילות לסופרים שונים, אם אני מבין, נכון? נכון מאוד. וצריך להגיד, אני רוצה להתקדם איתך, למעשה בגדול יש לנו מספר קבוצות של כבשים, ויכול להיות גם קבוצה של פרות. נכון. וחלקים מסוימים של מגילה, למשל, מכיוון שמצאו אלפי חלקים של מגילות, אם נכון. חלק מסוים שהיה לך קבוצת כבשים א', נכון. אז ברור לנו, חשבנו לשדך את זה לקבוצת כבשים ב', זה בלתי אפשרי. נכון. כל קטע ספרותי מקבוצת כבשים א', יש לך קבוצת כבשים א', ואותו אדם קבוצת הפרות, נגיד ג', כן. היא תהיה שחת רק לעצמה. ולמה זה חשוב? כי הדברים האלה מלמדים אותנו, דברים מעבר לחיבור עצמו. אמת לאמיתה. הייתי אומר, יש שני אתגרים ענקיים בחקר המגילות. האחד זה העובדה שהזכרת שהמגילות התפרעו לאלפי קטעים, 25 אלף קטעים, כמות לא ידועה של פאזלים, כמות לא ידועה של חלקי פאזלים שחסרים, אז אנחנו מנסים לתרום את תרומתנו כדי לחבר את החלקים האלה ולהפיק מהם טקסטים שלמים, שמהם נלמד על ימי הבית השני. אתגר אחר, איזה מהטקסטים האלה שהתגלו שם, מייצגים את העולם הרוחני של הכת המיוחדת שכנראה ישבה באזור קומראן. תקרא לה איסים, תפסיק עם זה. אל תהיה לי מה... בזהירות מדעית. בזהירות המדעית, איסים, עזוב, נו. איסים, בסדר גמור. אני אגב שותף לדעה הזאת, אבל לא כולם. לא כולם, נכון. ואיזה מהטקסטים משקפים לנו את החברה היהודית הכללית יותר, כן? שמחוץ לגבולות הכת. אז בואי נדבר, אני רציתי, דיברנו גם לפני התחלת השידור, אני רוצים לדבר על מה שנקרא שירי עולות השבת. כן. מתברר שבניגוד למה שחשבנו, שרבי יוחנן בן זכאי, עם החורבן ב-70 לספירה, מנהיג את הסדר התפילות של היהודים, כנראה שתפילות מתחילות אצל היהודים כ-100-150 שנה לפני זה, נכון. בקומראן. כן, אנחנו יודעים מתוך מגילות קומראן שיש כבר סדרי תפילות, כנראה תפילות כבר מעוגנות בנוסח הקבע בעיני. שלהן, עוד בימי הבית, ולכן סביר להניח, אני לא רוצה להפחית מהמהפכה, שנעשתה ביהדות חזל אחרי החורבן, אבל זה ברור שהם לא המציאו את הגלגל, אלא השתמשו בחומרים, בתפילות ובמודלים, שכבר היה להם מהלכים לפני החורבן. יפה, ואיך מתקשר העניין של המחקר שלכם? כי יש הבדל אם זה רק במקום אחד. נכון. קומראני, ממש ליד ים המלח. נכון. או גם במצדה, ומתברר שמתוך נדמה לי 10 קטעים שהתגלו, כן. 9 אומנם בקומראן, והעשירי הוא במצדה. נכון. וקבוצת הכבשים, הקלף שנמצא במצדה, כן. לא שייך לקבוצת הכבשים של קומראן. כלומר, נכון. יש פה תפוצה מעבר למקום אחד. באמת. זה לא איזה מעשה חד פעמי, ואתה אומר יותר מזה, גם למצדה, נכון. זה הגיע ממקום אחר. כנראה. כנראה שמדובר כאן, אנחנו עכשיו לראשונה רואים שהחיבור הזה, שחוקרים רבים ראו בו תופעה ייחודית לגמרי לכת האיסיים בקומראן, בעצם ידוע מחוץ לגבולות הכת. יש כמה וכמה סיבות לחשוב שגם העותק שנמצא במצדה, אנחנו יודעים עכשיו פחות או יותר בוודאות, כן, עד כמה שיש ודאות בדברים האלה, שהוא לא הגיע מקומראן, הוא כנראה גם לא יוצר במצדה, הוא חייב היה להגיע ממקום אחר. כלומר, יש לנו כבר 3 אתרים, נכון. שבהם יש לנו תפילות, כן. כסוג של תחליף לקורבנות, כן. שנהוגים בעת שבית המקדש בירושלים קיים. כן. שאתה הכנסת לי מילה שמדליקה אותי, כי אני בזמן נכון כן. קורא הרבה את גרשום שלום,
אתה אמרת שזה גם מיסטיקה. נכון. למה? החיבור הזה הוא חיבור שאומנם הוא תפילות לשבת, אבל יש לו גם נרטיב פנימי. הוא מתאר את את הפולחן שמתקיים במקדש השמימי. אם כן, יש מקדש שמימי, במקביל למקדש הארצי, יש שם כהנים שהם המלאכים, והמספר, אם תרצה, של הסיפור הזה, לוקח אותנו הקוראים בהדרגה לתוך המקדש, צעד אחרי צעד, עד שהם מגיעים אל קודש הקודשים, ושם חווים במרכבת האל. ואנחנו רואים כאן עיבוד מאוד מרחב של חזון המרכבה מספר יחזקאל. יחזקאל, כן. עכשיו, אנחנו מכירים את המוטיבים האלה, וגם פיתוחים דומים מספרות מאוחרת הרבה יותר, מספרות ההיכלות והמרכבה, ששייכת בעצם לחצי השני של האלף הראשון לספירה. אתה מתכוון לקבלת הארי, הקבלה הלוריאנית? לא, קודם עוד לכן. הקבלה צומחת בעצם בעיקר סביב גירוש ספרד, אבל היא עונקת ממקורות מיסטיים עתיקים יותר. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי לתארך אותם, אבל זו ספרות שכנראה שייכת פחות או יותר לתקופת הגאונים. אני אגיד לך במעניין אותי, האם ספרות הקבלה, גם הקבלה הלוריאנית, וגם זו שלפניה, ברור שגירוש ספרד הוא שבר אדיר נכון. בעם ישראל, שעוצר גם את הקבלה, גם את החסידות, גם את השבתאות, כן. בעיניי לפחות, אחרי זה גם את ההשכלה וגם את הציונות. כן. אבל מעניין אותי, האם יש קשר בין הקבלה שאנחנו רואים במאה האלף השני, כן. לקבלה שאנחנו רואים, או למיסטיקה שאנחנו רואים כן. בים המלח. הייתי אומר, הקשר הוא לא ישיר, אבל אנחנו רואים שחומרים, אם תרצה במונחים הקבלים, ניצוצות. מעולם המיסטיקה של ימי הבית השני, מתגלגלים לספרות ההיכלות, וממנה הם מתגלגלים דרך עיבוד ופירוש אל ספרות הקבלה. כך שיש עורקים רבים, תת-קרקעים, שמובילים אותנו מכאן לכאן, אבל אסור גם לשכוח שמדובר בתופעות היסטוריות שונות. לכל אחד הם צריך גם להבין במסגרת ההיסטורית שלו. חבל שאין לנו עוד זמן. פרופ' נועם מזרחי, החוג למיקרו אוניברסיטת תל אביב, בעיניי זה פשוט מדהים ומרתק. תודה רבה. נפלא. אנחנו נסיים בכתבה לפעילות של זקה, ואני אהיה פה גם מחר. גם אתם תהיו. עוד מעט, אמיר יבגי אני משאר. לא אומרים לי. אז כנראה שכן. ערב טוב לכם. להתראות.